חולין דף ע"ג, אתמול למדנו מחלוקת בין רמייר מאיר והיה דו-שיח רציני במשנה. מה קורה אם באמצע לידה העובר מוציא את הרגל שלו, ושחטו את האימא, ורק אחר כך חתכו את הרגל. האם הרגל הזה מטמא את שער העובר, או לא? לפי רמייר, זה מטמא את שער העובר בטומאת נבלה. לפי חכהומים, זה מטמא את שער העובר בטומאת טריפה. מה זה טומאת טריפה? הרי טריפה זה לא מטמא. כששוחטים טריפה, אין לה טומאה. אומרת הגמרא שלפי אבא של שמואל, יש כן איזושהי טומאה מדרבנן, במקרה ששוחטים את האימא בבית המקדש, היא קודשים, אז יש לה, והעובר הוציא את הרגל שלה, אז כל העובר טמא בטומאה טריפה. עכשיו, מה הדו-שיח בין רמאיר לחכמים? מספרת לנו הגמרא, שרמאיר אמר לחכמים, הרי שחיטה מועילה לשתי דברים. קודם כל, שחיטה מורידה את העבר מן מכל בהמה. זה נותן לך רשות לאכול את הבהמה, וזה גם מוריד את הטומאה שבלי השחיטה אם בימה מתה, היא מטמאה בטומאת נבילה, טמיעת טומאת נבילה. על ידי השחיטה זה מוריד את הנבילה. אז אתם לשיטתכם, שהיא לא טמיעת טומאת נבילה, שהשחיטה הועילה, השחיטה של האימא הועילה על הרגל של העובר, לא הוריד ממנה טומאת נבילה, אז למה זה לא נותן רשות לאכול את הרגל הזה? אמרו לו חכמים, רגע, יש לנו מקרה אחר, אותו דבר, אחד לא תלוי בשני. אם אחד שוחט טריפה, זאת אומרת בהמה, למשל עם בלב, אז השחיטה מועילה להוריד טומאת נבילה, אבל עדיין אסור לאכול אותה. רואים שאחד לא תלוי בשני. אמר להם רבי מאיר, רגע, אני אודה לכם, בבהמה עצמה, אם שחטו אותה, אז השחיטה מועילה לה ולעבר שמדלדל ממנה, שתכף נראה סוגיה שלמה זה. אבל מה פתאום שהשחיטה תועיל לעובר, לרגל של העובר? איך השחיטה של האמא תועיל לרגל של עובר שיצא החוצה? וזה מסתיים המחלוקת שלהם, הדו-שיח. עכשיו הגמרא דנה במחלוקת, ובזה ילך לנו עד, עד סוף העמוד היום, עד סוף הדף. במקרה שבהמה יש לה עבר מדלדל, הרגל שלה תולה על איזה חוט. אין לה עובר, זה לא קשור לעובר, סתם רגל מדלדל. האם השחיטה מתירה את הרגל הזה מטומא? האם זה מכשיר את זה מטומא? אומר ריש לוקש, ריש לוקש מאוד פשוט להבין, זה, הבעיה היא קצת יותר ברבי יוחנן. ריש לוקש אומר, כמו שיש לנו מחלוקת ברגל של עובר שיצא החוצה, שר"א מאיר אומר שזה נבילה, אז גם כאן רבי יוחנן יגיד שעבר המדלדל זה נבילה. אוקיי, זה בסדר. רבי יוחנן אומר, מה פתאום? אין שום מחלוקת בעבר המדלדל. אז אפשר להבין את רבי יחנון, שהוא אומר שאין שום מחלוקת, שאפילו חכומים יסברו, שהשחיטה לא תועיל. ומה יהיה הסברה בזה? הסברה תהיה שבעובר יש לרגל הזה תקנה. הוא יכול להחזיר את הרגל שיצא החוצה, הוא יכול להחזיר את זה בפנים, ואז השחיטה של האמא תועיל. אבל בעבר המדלדל, אין שום תקנה לעבר הזה. הלך העבר, אז מה פתאום ששחיטה תועיל לזה? אבל כאן רבי יחנון משתמש בלשון, פעם ראשונה בש"ס, וזה רק... בחולין הלשון הזה. שחיטה עושה ניפול. מה זאת אומרת? ברגע ששחטו את הבהמה, אז מתברר שהיה ניתוק של העבר מהגוף. זאת אומרת, בשעת השחיטה לא היה עבר, והשחיטה לא העילה לעבר. ואם כן, העבר היא עבר מן החי. מה החילוק בין עבר מן החי לנבלה? הרי שניהם טמאים, שניהם אסורים. עבר מן החי זה עבר שלם. חלק מהעבר, אם מורידים בשר מהעבר, אין לו שום טומאה. אבל נבלה, כל חתיכה וחתיכה, כזית וכולי, זה טמא. אז כאן, אם נאמר שהשחיטה שה... עושה ניפול, זאת אומרת שהיה ניתוק בין העבר לגוף, והעבר נשאר עבר מן החי, אז אם לקחת חתיכת בשר, אין לזה טומאה. או שנאמר, שרבי יוחנן אמר, שלכולה העלמה, גם רבי מאיר יודה במקרה של עבר המדלדל, שהשחיטה מועילה לעבר. ומה יהיה הסברה בזה? הסברה היא שכאן השחיטה זה בגוף הבהמה. אנחנו לא משתמשים בשחיטה לרגש של העובר שיצא החוצה, שמאיר ממש לא אהב. כאן זה האימא בעצמה, הפרה בעצמה. וכאן הוא משתמש בלשון, אין שחיטה עושה ניפול. זאת אומרת שלא היה ניתוק בין העבר לגוף, לכן השחיטה מועילה לעבר. עבר. אבל אם בימה מתה כשהיה לעבר מדלדל, אז לכולה עלמה אומרת הגמרא, שכאן יגידו שחיטה עושה ניפול, שהיה ניתוק בין העבר לגוף, וממילא העבר נשאר עבר מן החי ולא נבלה, כפי שאמרנו, נפקימינה לחתיכת בשר. הגמרא מביאה שיש משנה מפורשת בסוף חולין, שלכאורה אומרת את אותה ההלכה, או ההלכות, ש בשחיטה אין עושה ניפול ובמיתה עושה ניפול. גמרא זה לא מוכח משם כמו שזה מוכח כאן, כאן זה יותר מפורש. אבל למסקנת הגמרא, הגמרא אומרת שאם מישהו אכל עבר מדלדל, לא נותנים לו מלכות, מכיוון שהאיסור הוא רק מדרבנון. ורבנון השתמשו בפסוק כאסמכתא, אבל זה רק איסור דרבנון. אבל מישהו אכל אבר מבהמה שמתה, מכיוון שאנחנו אומרים, מי שעושה ניפול, זאת אומרת היה ניתוק, אז זה אבר מנחי. ומה נפקימין אם זה אבר מנחי, הרי הבהמה מתה, מכל הכל, אז או שהוא אכל נבילה או שהוא אכל אבר מנחי. נפקימין אלא עשרות, זאת אומרת, חייבים להתרות בבן אדם. ואם באו ואמרו לו, תשמע, אתה עומד לאכול נבילה, זה לא נכון. אבר המדלדל בבהמה מתה, זה לא, זה לא נבילה, זה אבר מנחי, ולא יתרו בו כמו שצריך, אז הוא לא יקבל מלכות. שבת שלום